לפני שנראה לכם את הטבלה שכבר לפני כמה שנים עשינו, ממה שרב יקותיאל פיש בסוד החשמל הביא על שחרורו הצפוי של הסיר הצדיק רבי נתן פולארד, שנשכב בצדק. ומה שהוא הביא הראשון לציון, רבי מרדכי אליהו זצ"ל, אמר לי יונתן פולארד, שסוד נשמתו מיוסף צדיק משנה את שמו מיונתן ליהונתן, כמו שיש שלושת האותיות, יוד כאביו, והבירו כזה על פי משכב בספר הליקוטין להריזר, פרשת ראשית, ואלו חיצים שזרק נתן לדוד, כי יהונתן הוא ביסוד, דוד במלכות, ומה שמביא פה כמו הכל דברים של סוד, שלושת האותיות יוד כאביו, של יונתן, ומעניין שהוא מביא פה עוד דבר מעניין, שהגימטיה של פולארד, זאת הגימטיה של נער, כמו שכתוב לי יוסף, והוא נער. כך אומר, כתבו לי שפולארד הוא נכנס לסינוק בגיל 30, די יוסף יצא בית עשר בגיל 30. כן, מדברים על שחרור פולארד, בסוף שנה תבשינה יהיה, אז כבר זה השנה שדברים, השנה הזאת. ושישלים 30 שנה בית עשר, חלודיו הרשמית באמריקה, שחרור פרשת ויצא, תבשינה נוואב, שזה יהיה גם רמז, מעניין, נכון, איך שלא העיקר הוא שבאמת יש רמזים מעניינים שקשורים לביאת משיח ליונתן פולארד. כן, נראה טבלה שמצאנו לפני הרבה זמן, וזה מה שמצאנו בה. אם כן, מצאנו גישה הכי טובה בתורה של יוד פולארד עם יונתן, כלומר מה שיותר יוסף פולארד, יונתן פולארד לא מופיע כמובן שזה הרבה אותיות, אבל יוד פולארד עם יונתן מופיע פה, ולא יומן, זה מופיע בדיוק בסיפור של יוסף, שהיה אסיר בית הסוהר, בארץ אדום, נדבש אמריקה, כבר קשור על האדום. יחד עם זה מופיע פה אליהו, אולי הקשר למרדכי אליהו, שתמיד אני מבקר אותו, מעודד אותו. יחד עם זה, משהו מעניין, שפה מופיע פגישה בספר בראשית, דרך אגב, זה המקום שזה נמצא, אתם רואים א', פרש בראשית, ומעניין ש... מצאנו פה את הפגישה בעצם השנייה הכי טובה מכמה מאות פגישות של ב-A-T-A עם משיח דווקא בטבלה הזאת, וכמובן שביעית, שנה מסוגלת ממש לב, מופיע ביחד עם הסיפור של פולארד, ככה שהרמזים על הקשרים האלה, כפי שהפיש הביא, מאוד מעניינים, והעיקר לדעת שהכל בתורה ו... רק שמיעת תורה היא שתציל אותנו, היא המצב שלנו היום.